במקום לפתח גני שעשועים, במקום לפתח גנים, במקום לפתח מקומות שבהם אנשים יכולים לגור ולבלות, היחידה להנצחת החייל, למעשה ממשלת ישראל, מבצעת עבודות פיתוח לעוד קברים ועוד קברים ועוד קברים. השרים, חברי הכנסת, הרבנים הראשיים מדבר עכשיו הפסיכופת, הראש האשם. מכובדיי כולם, ובראשם, אחיי ואחיותיי, בני משפחת השכול, משפחה שמונה יהודים, דרוזים, נוצרים, מוסלמים, בדואים, ג'רקסים, משפחתי שלי. ורעייתי שרה, הוא שכח להגיד. אני מתגעגעת אליך כמו פרח שצמא למים. כך אמרה השירה גרינדל להלוויית בעלה. וכך התחילו הקלישאות והחרטוטים של ראש הממשלה, האשם המרכזי בטבח נתניהו, טבח השבעה באוקטובר. אחרי שגמר להודות לכל העולם, הוא לא הודה לאשתו. אבל עכשיו הוא מדבר על אור ועל חושך, האדם שהביא חושך לחיינו, לפחות לחיי חצי מהמדינה, והחצי אחר מחכה שיבצעו את זממן של אנשי קהלת ויחרבו כאן כל מה שאפשר לחרב ממדינה. מצליחה, מדינה משגשגת, הוא הפך אותה למדינה מוחרבת, מדינה חרבה. הוא הראש, הוא השם. כולם נחלצו חוץ ממנו. הוא נשאר וממשיך לטפח את הבלורית הסגולה שלו, מה שנשאר מהבלורית הסגולה שלו, וממשיך למרוח על עצמו מייקאפ. הצער ממש נורא, מאוד קורע את הלב, מאוד קורע. במיוחד שאתה נמצא בבונקר אטומי וכולם שם חשופים לירים במטולה, בצפון ובדרום, בעוטף עזה. הצער נורא. אבל לך לא כנראה, כי אתה בבונקר אטומי. הם מייצגים ערכי נצח. אהבת האדם והעם. אהבת האדם, אתה פסיכופת. נכונות הקרבה. נכונות הקרבה, לא ראינו אותך מקריב משהו. את הציפורניים של אחרים אתה מקריב. המלחמה נסובה בדיוק על כך. זה או אנחנו, ישראל, או הם, מפלצות החמאס. או, סוף סוף נקטת בשם המפורש ששלחת להם מזוודות מלאות דולרים. או כיליון, טבח, אונס ושיעבוד. איפה האחריות שלך? אנחנו נחושים? הבן שלך במיאמי, אנחנו נחושים, לא אתה נחוש. ואתה תרמת להם, אתה חימשת אותם, במזוודות דולרים אתה חימשת אותם. בעזרת השם? לא, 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 אדוני, לא בעזרת השם. בעזרת החיילים. לא בעזרת השם, בעזרת חיילים. שום שם לא יעזור כאן. המחיר ששילמו הדורות שלפנינו, המחיר הזה כבד מאוד. ברור, אנחנו משלמים אותו, לא אתה. הם שילדה את הבן יקירה, אב שקודם את בנו, את ביתו. אתה שלחת את הבן שלך למיאמי. שנגדה עבר מגופם. ילדים שהתייתמו באחת. נשים שאהוב ליבם לעולם לא יחזור. ואשתך, רעייתך, כמו שאתה קורא לה, נמצאת בבונקר של משפחת פליק בירושלים, בבונקר האטומי. התשובה האמיתית היא... כי אתה פחדן. אין בזו. כי יותר חשוב לך המייקאפ על הפנים והשיער הסגול. עד סוף החיים. זה משהו שאולי אתה יודע על... תגיד בכל שנה. על פצע, כי כל הזמן משווים אותך לאחיך. בשבוע שעבר, מותן שלך, משפחות של אלמנות ועיתוני צהר. לפחות הוא נהרג שהוא חלץ שבועים, לא כמוך שאתה מתבצר בבונקר. הילדים דיברו על אבא שנפל, ועצב עמוק, תוגה עמוקה. נגדו מעיניהם, וספק אם איתה עליהם. הנה הגיע תורו של
אחד הילדים, ילד קטן, מדבר, אבל הוא לא דיבר. הוא פרץ בבכי מר ועזב את החדר. ואחיו, גם הוא ילד קטן, יצא מיד אחריו כדי לחבק אותו. כן, נקמת ילד קטן לא ברא השטן, ומסתבר שעכשיו בעזה אנחנו בדיוק עושים את הדברים האלה. למדנו יחד איתם. גם ב... החסר. ואתה המשלח. התחושה שהשמש כבתה, אלה אף פעם אינם נעלמים. גם לאחר עשרות שנים, הדמעות חונקות את הגרון. יש לך דמעות בכלל, יש לך גרון, יש לך נשמה, יש לך לב, אין לך כלום. האם ייתכן מזור לכאב במישור הלאומי? והתשובה לך, אחי, כן. והיא תמונה ביקוד. כן, ממש. שלמענו נפלו גיבורים. אמר שומר ישראל שהפקיר את כל הדרום ואת כל הצפון. הבטחת קיומה של מדינת ישראל, הבטחת נצח ישראל. אמר זה שהבטיח את נצח ישראל והפקיר את הדרום והצפון. עם הקמת מדינתנו. קודם לכן, במשך גורות ארוכים, כלל לא יכולנו להתנגד למבקשי נפשנו. אבל היום... כן, אבל מזל שאתה הגעת וחימשת את החמאס והצלחת לעשות מה שאחרים לא עשו. לפורר את המדינה, לרוקן את יושבי הצפון והדרום מתושביהם, להפקיר את כולם. הם מקור כוחנו. ואנחנו נשאיר עכשיו ונפקיר את כולם, את יפי הבלורית והתואר, העיקר שאתה תשב, תאחז בציפורני ידיך, בציפורני אצבעותיך, תאחז בתפקיד שאתה נושא. התרגשות? אתה בכלל מרגיש משהו? או, תשח? אתה עצוב, הרי אמא שלי הייתה פה היום, היא הייתה... לא. גם כשהיא הייתה, כשהיא לא הייתה פה היום, אז היא גם לחמה בכל כוחך נגדך. להזכיר לך, במאבק שער הגיים, אתה הסתת את כולם שהם שמאלנים בוגדים. אז אמא שלי היא אחת מאותם שמאלנים בוגדים שהסתת אותם, הסתת נגדם. נמחיש מחויבות זו בכל ימי נפשו. אתה חלאה, אתה פסיכופת, עדיף שתלך. אני מגן בגופי גם אלה שתומכים בך, הם עדיין לא יודעים, ישראל. אבל עדיף להם שתלך. ולמרות הקשיים והכאבים, כל זה קטן, לעומת הזכות לבחור כל יום מחדש, להיות לוחם בצבא ההגנה לישראל. או, אמר ולא יסף. לשיר צמיחת גאולתנו. ממש, שיר צמיחת גאולתנו. הוריו של איראן. בזכותך יש כאן הרבה יותר קברים היום מאשר אי פעם. בכל הארץ, 1,500 קברים, ומה שנקרא לא סופי, כמו כשמדברים על טיסות, זמן לא סופי. אז 1,500 קברים חדשים לא סופי. בבקשה, אני כתוב, תמשיכו בלוחמה מול האויבים שלנו, ואל תקשיבו לאף אחד שמנסה למנוע מאיתנו לשמור על העם שלנו. אמר שומר ישראל שחימש את החמאס. אל תירא, עבדי יעקב. אמר שומר ישראל ששלח מזוודות דולרים לחמאס וחימש אותם, ובזכות זה הם עדיין ממשיכים לראות טילים לעבר כיסופים וסדרות ואיבים וכל היישובים בעוטף, שלא לדבר על חיזבאללה, שממשיכים לראות לכיוון מטולה. הכאב קיים בכל מקום. אני לא יכולה לגשת לחלקת הקבר, קבר האחים של גוש עציון, מכיוון שהכל חסום כאן, כולם מקשיבים בתשוקה, בדבקות לדברים שלך, אבל אם הם היו מצליחים לחשוב, אולי היו חושבים על הדברים שאתה אומר, אולי היו חושבים אחרת. יחד ננצח, יפה, גם כן, עוד קלישה. ביקרת אותם אגב? שלחת להם פרחים אולי? אולי בונבוניירה? משהו? כשאני מבקר את הפצועים הקשים לבתי חולים... מבקר, אתה מבקר רק את הפצועים שנוח לך לבקר. נפעם, מילה... יש לך נשמה? אין לך נשמה? אתה חלול הרי ורדוד. אני
כמו המבה. תשתי הגלב נקטרו. ואתה הולך רק לכאלה שתומכים בך. אתה לא תלך למישהו שמתנגד לך, חס וחלילה. איפה אתה, איפה גולדה, איפה אתה, איפה אשכול, איפה אתה, איפה בן גוריון, מחריב מדינת ישראל. תמשיכו עד הסוף. כן, עד הסוף של מי? עד הניצחון, עד המוות שלהם התכוונת. זה ייצוג? לא. נאמן ומזוקק? זה לא ייצוג, ממש לא. ממש לא נאמן, ממש לא מזוקק. אתה, כמו היהדות החדשה, מפאר ומרומם את המוות במקום לקדש את החיים. זכות בניצחון. לא, אתה אומר להם, אתה אומר להם, אני שולח אתכם למוות ולעזאזל החיים. שנפל ברצועת עזה. לסיפור שלנו יהיה סוף טוב. כן, סוף טוב יהיה כשאתה תעוף מכאן, זה יהיה סוף טוב. כשנפסיק את מעגל המלחמות, זה יהיה סוף טוב. כל עוד אתה שולח את כולם למות בשביל להישאר בעמדה שלך, זה לא יהיה סוף טוב. ותפסיק להשתמש בקלישאות, זה מביך. נצור עמנו לדורי דורות. דורי דורות זה לא בטוח.